היי חברים, כאן מר שיבולת בעוד סרטון פורטנייט. אז זה בעיקרון הסרטון הרביעי שלי לפי דעתי השבוע. כן, אני לא יודע למה, משום מה כל המשחקים בעולם החליטו לעשות עדכון באותו שבוע, ובסופו של דבר אני רוצה שאתם תהיו מעודכנים בכל השינויים האלה שקרו במשחקים. אז אני פשוט עושה מלא סרטונים ואין לי שנייה לנשום. אז רק רציתי להגיד לכם שאם אתם מעריכים את כל העבודה שאני עושה פה, אני מאוד אשמח אם תוכלו לעשות לייק, סאבסקרייב וללחוץ על הפעמון, כי זה עוזר לי המון. בנוסף, יש לי קוד בחנות, הקוד שלי הוא שיב. אם אתם יכולים לקחת שנייה ולשים את הקוד שלי בחנות, זה כל כך עוזר לי, אתם לא מבינים כמה זה עוזר לי. במיוחד בשבועות כאלה שאני צריך לעשות קצת יותר סרטונים בדרך כלל, זה ממש ממש עוזר לי ונותן לי מוטיבציה להמשיך ולעשות סרטונים כאלה. אז מה השתנה בפורטנייט? אתם בטח שואלים. השלג הזה כבר היה פה, נכון? כן, הוא היה בחלק הזה, אבל יש שלג בהרבה מאוד מקומות חדשים במפה. בעצם כל החלק הדרומי של המפה התחיל להיות מושלג. יש לנו כמה מקומות חדשים שנוספו, ויש הרבה מאוד שינויים סודיים למפה. אז דבר ראשון, המקום הראשון שנוסף למפה זה בעצם המקום הזה, שהוא סוג של קלאב מד כזה לפי מה שהבנתי. יש פה מלא אנשי שלג, שדרך אגב האנשי שלג האלה זה אנשי שלג שאפשר להתחבא בתוכם, ואם אתם מתחבאים אתם יכולים לזוז איתם, שזה ממש ממש מגניב. ובעיקרון אתם יכולים לקחת את האיש שלג הזה, להתחבא, ואפשר גם לשחות איתו. אז נוסף במקום הזה, שזה סוג של קלאב מד כזה, יש איזה רחבת סקי כזאת קטנה, יש פה סוג של מסיבה כזאת עם כדור דיסקו, סתם מקום חמוד שנוסף במעלה אחד ההרים הגבוהים. עכשיו, מה מגניב במקום הזה זה בעצם משהו ששמתי לב. אני שמתי לב שהמקום לידו, שזה בעצם הבסיס הסודי של אגו, הוא בעצם המקום היחידי באזור הזה שאין בו שלג. כן כן, בעצם במקום הזה אין שלג, משמע שאו שאגו שולטים על השלג, או שזה בעצם סימן שמראים לנו שאשכרה יש מישהו בתוך הבסיס הזה, ושקורה חלק מהסיפור הזה, בעצם מישהו כנראה ניקה את השלג מהמקום הזה. אז יכול להיות שזה באמת מראה לנו קצת יותר לעומק שהתיאוריות לגבי זה שהמגדל רדיו הזה יהיה חשוב בהמשך העונה, הם כנראה נכונות. בנוסף, אפשר לראות שברוב המפה יש את הזוהר הצפוני שהיה בעצם בעונה שעברה, איזה עונה זה היה? שהאייסקינג הגיע, אז מן הסתם הגיע איתו גם הזוהר הצפוני, ועכשיו הוא חזר בגלל ששוב פעם התחיל להיות ממש קר במפה ויש מלא שלג. בנוסף לכל השלג נוספו הקוביות קרח האלה, שזה בעצם קוביות קרח שאם אתם שוברים אותם אז אתם יכולים לקבל את האייטם שיש בפנים. פה לדוגמה יש דג, שמה גם היה דג, ו... פה לפי דעתי, אם אני זוכר נכון, היה עוד קובייה שהיה בתוכה איש שלג באזור פה. בנוסף לקוביות הקרח הענקיות שקיבלנו, קיבלנו גם את השינוי הבא לסוג של שיחים, אני רוצה להגיד, זה השיחים הגדולים שיש שהוסיפו למפה, אז הם הפכו להיות יותר ברוח החג וקישטו את כל השיחים במפה. יש המון שיחים כאלה שבכל מקום נמצאים, פשוט עם מלא קישוטים, שזה מאוד מוסיף לאווירת הקריסמס שפורטנייט מנסים לייצר פה. עוד משהו חמוד זה שנוסף המקום הזה, שהוא בעצם נמצא פה על המפה, זה מקום קטן כזה של בעצם בית עוגיות כזה, זה הבית של הג'ינג'ר ברד מן, שאם נכנסים פנימה זה פשוט סוג של בית שעשוי מקרח, כמו איגלו כזה, שהוא די נחמד, ויש פה את הממתקים האלה בכניסה. פשוט נגיעה ממש קטנה שהוסיפו, לא יודע למה, סתם הוסיפו אותה, ממש נחמד. בנוסף, הוסיפו מכוניות בהרבה מקומות במפה, שהמכוניות בעצם מחזיקות עץ אשוח על הגג שלהם, שזה בעצם הדרך שמביאים את עצי אשוח בקריסמס הביתה. אז בעצם הרבה מאוד מהאנשים גונבים או שהם קנו פשוט עץ אשוח, והרבה מאוד מהאנשים פשוט נוסעים הביתה עם העץ אשוח הזה. משום מה שינוי כזה קטן למפה הוא ממש ממש מגניב. פשוט צבעו את המפה בצבע שונה וזה נותן לה תחושה כזאת נחמדה וכזאת חדשה. כאילו קיבלנו את כל המפה הזאת מחדש, כי אני לא בטוח, כאילו יש הרבה מאוד שינויים קטנים שקיבלנו, ובאמת שיצא לי כמה פעמים לשחק במפה החדשה הזאת, ופתאום לשים לב שיש איזה איגלו חדש או איזה איש שלג שלא היה שם מקודם, וזה ממש מרענן שעושים שינויים בסדר גודל כזה. אז עוד משהו שנוסף זה בעצם ליד הבונקר הסודי, שזה הבונקר הסודי, נוסף מקום בשם שיבר אין. שיבר אין זה בעצם סוג של עיירת נופש כזאתי שעשויה מקרח לגמרי. יש פה פיש סטיקס, את דגה הלן. הלן!
ובעצם זה סוג של אטרקציה כזאת, אטרקציה של מלא מלא פסלים של קרח. דרך אגב, אני הייתי במקום כזה בלפלנד, אני אנסה לשים פה תמונות, זה באמת ממש ממש דומה לזה, יש שם מלונות שפשוט משלמים איזה $200 או מחיר מגוחך כזה לישון בתוך בית שעשוי מקרח, שזה ממש ממש מגניב שהוסיפו בכאלה פרטים את המקומות האלה למפה. באמת יש פה את המיטות ויש פה מנורות אפילו שפשוט עושות אור אדום, יש פה ספה מקרח, יש פה מלא מלא פסלים של סקינים שאנחנו מאוד אוהבים, ואפילו יש פה אח שעשוי מקרח. פשוט כל המקום הזה יש בו אווירה ממש נחמדה של קריסמס. אני ממש אהבתי את השינוי הזה, שינוי ממש ממש מגניב. השאלה העיקרית שיש לי כרגע היא מה, איך השאלה העיקרית שיש לי כרגע היא בעצם איך השינוי הזה הולך להתקשר לסיפור. כי אנחנו יודעים שבדרך כלל כשעושים שינויים בסדר גודל כזה, בסופו של דבר יש להם איזה תירוץ בסיפור המלא של פורטנייט, בין אם זה היה בעונה שעברה עם האייס קינג, יכול להיות שפה זה יהיה איכשהו קשור לקרב בין אגו לאלתר. לפי דעתי גם בגלל שראינו את הקטע הזה עם הבסיס של אגו, יכול להיות שזה באמת זה איכשהו יהיה קשור בסופו של דבר לקרב בין אגו לאלתר. אבל תכתבו לי למטה בתגובות מה אתם חושבים לגבי למה המפה הפכה להיות פתאום מלאה בשלג. כאילו זה לא נשמע לי הגיוני שזה בגלל העונה, כי מן הסתם זה תירוץ יותר מדי נוח בשביל שאפיק ייקחו אותו. לפי דעתי קורה פה משהו מאחורי הקלעים. כן, על דברים כאלה בדיוק דיברתי, זה נגיד לא משהו שהוא שונה במפה, זה תמיד היה פה את בעצם את השיחים האלה מסביב לתיבה, אבל עכשיו פתאום כשיש קישוטים זה נראה כל כך שונה וכל כך מיוחד, שפשוט זה משהו שהיה מקודם ואיכשהו פשוט נראה חדש לגמרי, שזה ממש ממש מה שאני אוהב לראות במפה. עכשיו יש עוד שינוי מאוד מאוד גדול, שזה בעצם השינוי של ריסקי רילס. אפשר לראות שמתחיל להיבנות בעצם כל האירוע הזה של סטאר וורז. אפשר לראות שיש פה טיי פייטרים שליד סוג של קאונטדאון כזה לאירוע הסודי. כמו שאנחנו רואים, אפשר לראות גם שהעיגולים שדיברנו עליהם מקודם נבנים לאט לאט, אז כנראה שיהיו פה כמה עיגולים, כמו שאפשר לראות, המסעיות מביאות את העיגולים והם בונים אותם לאט לאט, ותכלס נראה שהולך להיות אירוע משוגע. מבחינת קרח, קיבלנו גם שלג וקרח באזור הצפוני של המפה, יותר ליתר דיוק ליד המגדל רדיו הזה. לפי דעתי זה בגלל שהמקום הזה הוא לכאורה מאוד מאוד גבוה יחסית לשאר המפה, ולא בגלל שיש חשיבות למקום הזה, ולפי דעתי גם השלג הזה כנראה פשוט יתפשט במהלך העונה הקרובה או במהלך השבועות הקרובים עד שיגיע קריסמס, ואנחנו כנראה נראה שכל המפה בסופו של דבר תהיה מושלגת. לפחות זה התיאוריה שלי. אני לא יודע למה, משום מה הנהר הזה, אני לא בטוח מה הם שינו, אבל הוא נראה כל כך מגניב שפתאום הוא בצבעים כאלה. אני לא יודע למה, אני פשוט רוצה לציין שהנהר הזה נראה פשוט מהמם. עוד דבר קטן שהוסיפו, ששמתי לב, זה בעצם יש בהרבה מאוד מקומות במפה סוג של XP טוקן, ככה הם קוראים לזה, שזה בעצם פשוט עיגול קטן שלפי דעתי יש אחד פה, בדיוק פה, שכשנוגעים בו הוא מביא לכם 6500 XP מתנה, סתם בגלל שכנראה הם חישבו לא נכון את הכמות של ה-XP והם הגיעו למסקנה שצריך דרך לתת לאנשים יותר XP ממה שהם קיבלו עד עכשיו. יש עוד אחד כזה לפי דעתי ברחבת ריקודים פה, ויש עוד כאלה מפוזרים בכל המפה. אני בטוח שאם תשחקו מספיק אתם תוכלו למצוא עוד כאלה, אבל בעיקרון זה אחלה של שינוי, זה דרך מצוינת לגרום לאנשים לקבל יותר XP ממה שהם הרוויחו עד עכשיו, ואני מאוד מאוד שמח שאפיק סוף סוף למדו והבינו שאם הם עושים טעות גם בדבר כל כך בסיסי כמו לחשב XP, הם עדיין יכולים לתקן את זה בלי בעצם לשנות משהו יותר מדי דרסטי במשחק. להוסיף מקומות קטנים כאלה שפשוט מביאים לכם XP רנדומלי, זה אחלה של תשובה ל-Hey Epic, אין מספיק XP בעונה הזאת, אנחנו רוצים עוד דרכים להשיג XP. להוסיף מקומות שאפשר פשוט לדרוך עליהם ולהשיג XP, סתם בשביל שאנשים יחקרו יותר את המפה, זה פתרון באמת, אני ממש אהבתי את הפתרון הזה. פתרון מגניב ממש. אני מאוד מקווה שהאירוע הזה של סטאר וורז הולך להיות מגניב, לפי מה שאני רואה פה, באמת, הולך להיות פשוט סוף הדרך. סתכלו, יש פה טיי פייטרים בתוך הולוגרמה. הולך להיות פה משהו מגניב וטירוף, אני לא בטוח מה הולך להיות פה,
כאילו, כמו שראינו, מן הסתם זה לא הולך להיות הקרנה של סצנה כמו שחשבנו על מסך של קולנוע. יכול להיות שזה יהיה הקרנה של סצנה בתור הולוגרמה. אני לא בטוח לאן הם ייקחו את זה, וזה החלק הכי מרגש באירוע הזה. אז זה הכל הפעם, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, אם אהבתם אותו, אתם יודעים מה לעשות, זה עוזר לי מאוד. כמו תמיד, אני הייתי מרשיבולת, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם מותג ואני פה יושב מאושר עד הקק. בום והשגתי את הבטל רויאל, כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב. פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.